תראו, יש לי פירות מהאוזניים, כמו ילד חרדי. אה, לא, זה גבר מתכופף במקלחת להרים את הסבון. שלום, אני ילד מפגר שמעלה מיליון סרטונים דפוקים ליוטיוב ואין לי כמעט צפיות. כן, אני טיפש נורא ולא התקלחתי שנה. אני בטול בן 50 שגר עם ההורים. בלופ, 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 בלופ. הכנסתי את העטב הזה לתחת. סוינט לי!